שלכם אמש נראיתה כמו זירת מלחמה. עימותים קשים התפתחו בין פלסטינים ובין כוחות צה"ל ומשמר הגבול שהבטיחו קבוצות יהודים שהגיעו לבקר בקבר יוסף. העימותים נמשכו גם במהלך עזיבת הכוחות את מתחם הקבר. לפי הפלסטינים, מתנחלים חמושים הציתו רכב פלסטיני וירו באוויר. במהלך העימותים ליד קבר יוסף נהרג פלסטיני בן 16, ראית' רפיק ימין שמו. לפי צה"ל, הוא נורה לאחר שזרק בקבוק תבערה אל עבר הכוחות. עשה וחדרן אחו, לא הוא לי גייסי צאווה, רק יב רעסו. انا يعني اول ما التلفون حسيت جسمي كله هيك برد يعني قبل ما يحكي يعني والحمد لله بصوت على الاخر كان وكان كل مره قبل ما يلغوا النزله اول مره لما حكوا ينزلوا حكى لي صورني وبس استشهد بتنزله لغوها على النزله لما نزلوا استشهد بمالخ الليله رجموا فلسطينيين باوانيم رخف של משפחה ישראלית סמוך לחווארה. מאוחר יותר התברר שמדובר בבנה ונכדיה של חברת הכנסת אורית סטרוק ממפלגת הציונות הדתית. האב נפצע בינוני ובניו בני 4.5 ו-2.5 נפצעו קל. הבן שלי המצב יותר מורכב, היה לילה קשה, היה בוקר קצת פחות קשה, עוד לא ראיתי אותו היום, אני עכשיו בדרכי אליו. אני ממש מקווה שעם הרבה תפילות ועם טיפול רפואי נכון ועם הרבה עזרה ותמיכה הוא יתגבר על זה, אבל הפציעה בהחלט מורכבת, לא פשוטה. כשהגענו למקום ראינו שמדובר בתאונת דרכים כתוצאה מידוי אבנים, התחלנו להעניק טיפול רפואי ראשוני בשטח לאב ושני ילדיו שנפגעו בראשיהם מאבנים. היום התקיימה בשכם הלווייתו של ימין, בה השתתפו מאות פלסטינים, בהם חמושים. לצד ירי וקריאות בגנות ישראל, גם אפשר לשמוע בלב שכם קריאות בשבחו של ראש הזרוע הצבאית של חמאס. וזה כבר תיעוד של רעולי פנים פלסטינים שיורים אל עבר מחסום המנהרות. זה היה עוד לילה מתוח מאוד בגדה, ולפי צה"ל, המבצע הזה ביהודה ושומרון צפוי להימשך עוד זמן רב.